אומר האבן עזרא, ריקי מוח יתמהו. ריקי מוח זה אנשים שאין להם מוח. הגולגולת ריקה. ריקי מוח יתמהו, מה עשה משה בהר 40 יום ו-40 לילה? כל כך הרבה זמן, מה עשה שם כל כך הרבה זמן? מה תגידו, יש הרבה תורה, הרבה זה. היום אנחנו בעידן של מחשבים, אנחנו יודעים, אם אדם רוצה היום להעביר אינפורמציה, כן? אפשר לקחת כרטיס זיכרון קטן, או אפילו דרך הבלוטוס, אפשר להעביר ג'יגו, טארו, מה? כמויות, מידע בדקות, בדקות. מה, שואל אבן עזרא, למה 40 יום, 40 לילה? זה יותר מדי הרבה זמן. מה עשה שם כל כך הרבה זמן? למה זה היה צריך? ולא ידעו, אומר אבן עזרא, אם יעמוד שם עם השם כמספר הזה וכפל כפלו שנים. אפילו אם היה עומד שם, לא 40 יום, היה עומד שם 40 שנה. ולא רק 40 שנה, אלא כמה פעמים 40 שנה. לא יוכל לדעת חלק מאלף ממעשה השם ודרכה וסוד כל המצוות שציווהו. גם אם היה שם 40 שנה, זה לא היה מספיק כדי לתפוס את אפס קצהו מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. ולמה האנשים טועים? כי אנשים חושבים, מה זה כל התורה כולה? מה זה כל מה שיש להשם להגיד? זה פרטים טכניים. מה לעשות? מה לא לעשות? מה לעשות? מה לא לעשות? כמה יש? בהרבה ימים זה מספיק. כי יחשבו כי המעשה העיקר, ואיננו רק הלב, הלבב. אומר אבן עזרא, העיקר, העיקר זה הפנימיות והפנימיות והפנימיות, שכל מעשה וכל מעשה, וזה עומקים ועומקי עומקים, ואיכויות, איכויות של עד אינסוף. אומר, זה לא מספיק, אי אפשר להגיד, אי אפשר לבוא להסביר. זה כמו, כן, בוא ניקח אנחנו כבצורה של משל. למשל גרוע, אבל הוא מספיק טוב לענייננו. כן? קרה לכם בטח פעם שהיה מישהו ששנאתם אותו. שונא מישהו. אתם יודעים מה? מי שמותר לסנוע, איזה גוי, אויב ישראל, מותר לסנוע אותו. תנסו רגע להבין את העומק של השנאה. תנסו להגדיר אותה. כמה אתה שונא? 8, 15, 5,000, 8 מיליון, 8 מיליארד. זה לא נתפס במילים, זה איכויות של שנאה, זה רגש עמוק. בוא תגיד לי, מה אתה מרגיש? כל המילים שתכתבו וכל המילים שתגידו וכמה שזה, זה לא, לא מילים שבעצם יכולות להסביר באמת, באמת, מה מרגישים. ואת העומק, זה בלסנוע, יש בלאהוב, בהפוך. לאהוב, לאהוב ילד, לאהוב את הילדים שלנו. מה זה? מה זה ההרגשה הזו? באיכויות, כן? ספריות שלמות לא יספיקו, זה לא, לא מכיל להסביר רגש של אדם אחד פעם אחת, וכל פעם הוא מרגיש גם אחרת. לכל מעשה באיכויות שלו, בעומקים שלו, זה עומקים עד אינסוף. להכל קוראים אוהב, שונא, מתגאה, מתבזה. הכל זה מילים כאלה, מילים קצרות שמסבירות שמאחורי המילה הזאת יש אין סוף של הסברים והרגשות ובלי סוף. אבל מה זה בן אדם? בן אדם זה בריאה אחת בתוך כל הבריאה כולה. כל הבריאה כולה זה הסתכל באורייתא וברא עלמא. האדם זה בריאה אחת מתוך כל הבריאות. פרט אחד בתורה זה נקרא בן אדם. הרגשה אחת של בן אדם זה פרט קטן בתוך פרט קטן בתוך המכלול. וזה דבר שהוא בלי סוף. לרדת לעומק של בן אדם אחד, אדם אחד, מה הוא מרגיש, מה הוא חש, מה הוא מבין, מה הוא... תתאר, להבין אותו עד העומק שלו. מה זה האיש הזה? זה פרט אחד בבריאה לנסות להבין אותו לעומק. עכשיו, כל התורה כולה. זה ים של אין סוף. אומר אבן עזרא, השאלה אולי הפוכה. איך הוא הספיק ב-40 יום? לא למה, מה הוא עשה שם 40 יום? הלב, הלב הוא העיקר. כל מעשי המצוות, כל מעשי המצוות. המעשה הוא מעשה פשוט. להניח תפילין. יש הלכות. איפה להניח, איפה לשים, כמה קשירות, כמה זמן, פשוט. אבל זה באמת החלק הקטן, אין פה הרבה.
אבל עכשיו תחילו, מי כאן עכשיו, מה זה להיות עם תפילין? מה צריך לחשוב עם התפילין? מה צריך להרגיש עם התפילין? מה זה אדם עם תפילין? זה ים וים של אין, לא סוף. מצוות תפילין, דבר אחת. וכן כתוב, בפיך ובלבבך לעשותו. כל התורה כולה, אנחנו מאוד מתכנסים לתורה במישור הטכני שלו. אנחנו אומרים, טוב, תעשה את זה, ודי, גמרנו, לך לנוח אחר כך. אבל זה לא, זה לא תעשה ולך לנוח. על לעשות העשייה עצמה היא באמת היא טכנית מאוד. עושים, וזהו. אבל פה מתחיל עכשיו העבודה הפנימית של הבן אדם, שזה העיקר. וקדמונינו אמרו, אומר אבן עזרא, רחמנא לי בביי, הקדוש ברוך הוא את הלב הוא רוצה. את הלב. המטרה של המעשה הזה, כדי להגיע אל הלב פנימה. זה העיקר, ושם המגרש הגדול, שם העובדים. ושורש כל המצוות, עד שיואב את השם בכל נפשו. והנה משה רבנו שהתנבא 40 שנה במדבר, 40 שנה הוא בקשר עם בורא עולם. בסוף ה-40 שנה, אומר אבן עזרא, מה משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא? אתה חילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה, אשר מקל בשמיים ובארץ, אשר יעשיך מעשיך ויחי גבורתך. איך הוא פותח ואומר? אתה החילות להראות את עבדך. מה זה החילות? התחלת. ואני עכשיו אחרי 40 שנה של נבואות עם הקדוש ברוך הוא, 40 יום בהר סיני זה בתחילת 40 שנה, אחר כך עוד 40 שנה של נבואות במדבר, בסוף 120 שנה אומר משה רבינו, אתה החילות, התחלת להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה. רק התחלתי לראות, רק התחלתי. תראו מה עומד בפני משה רבינו. לא נראה, מה הוא עשה שם 40 יום? 40 יום, 40, אחרי 40 שנה, משה רבינו אומר, אני רק התחלתי לראות, רק התחלתי, את ההתחלה, את הקצה הראשון התחלתי. וזה צריך לדעת, כן? יש לנו את המעשה המצוות, שזה עושים עם הידיים, כן, עם הגוף. ויש את בכל מעשה, את ההבנה הפנימית שלו. זה אנחנו עושים עם הראש. אנחנו עכשיו לומדים תורה. תורה זה עם הראש, להבין את הדבר, להבין, להבין. אחרי שמבינים, יש את השלב השלישי, והוא המטרה, אליו צריך להגיע. עכשיו יש להרגיש. להרגיש. הלהרגיש זה בלב, בהרגשה, בתוך הבן אדם פנימה. עקוב הלב מכל. יש פסוק בנביא ירמיהו, עקוב הלב מכל. עקוב זה מלשון כמו המילה יעקב. כן? אחי, אומר ככה, אומר עשיו, אחי קרא שמו יעקב, היעקבני זה פעמיים. את בכורתי לקח ואתה את ברכתי. עשיו מתלונן שיעקב לקח לו את הברכות בעקבה, רימה אותו. כן? כל עקב יהיה למישור. מישור זה ישר. עקבה זה רמייה, זה הקמומיות. עקוב הלב מכל. הלב הוא הדבר העקום ביותר שיש. מלא פיתולים, מלא סמטאות, שרות, אפלות. הלב, עקוב הלב מכל. ואנוש הוא. מצב לא טוב. אומר ירמיהו, מי ידענו? רק הקדוש ברוך הוא יכול לדעת מה יש לאדם בתוך עומק, עומק, עומק. אפילו האדם על עצמו הוא לא יודע מה יש לו בתוך הלב. כמה הלב שלו פטלטל, כמה הלב שלו עמוק, מסובך. יעקב אבינו אומר לבנים שלו, יקבצו ושימעו בני יעקב. הוא אוסף אותם, הוא רוצה להגיד להם את אשר יקרה אתכם באחרית הימים. יעקב אבינו זה האב השלישי. יש לנו שלושה אבות, ואחרי זה יש בנים. אלה הם השבטים. אנחנו זה הבנים. יעקב אבינו זה האבא. האבא, יש לנו שלושה אבות, כן? שלושה אבות, ארבע אמאות. גם אני אבא. אבל אני לא נקרא אב כמו האבות. הם נקראים שם עצם אב, אני נקרא בן. זה נכון שכל אחד יכול להפך להיות גם אבא בבוא היום. בשורת השם. וכולנו גם בנים וגם אבות, אבל כשם עצם אבות זו רק שלושה אבות. ארבע אמאות, זהו, אין יותר. ומהאב יש בן, יש את הבנים. שני שלבים בעם ישראל, אבות ובנים. הוא מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. את התפילה אנחנו מתחילים באלוקינו ואלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. זה ההתחלה של הדרך. הסוף זה מביא גואל לבני בניהם.
לבני הבנים. אבות ובנים. יעקב אבינו, ברגע לפני שהוא נפטר, הוא בא להגיד להם, בוא, אני עכשיו נגמר האבות, אתם הבנים, בואו תראו סוף, מה קורה בסוף. לסגור את כל הסיפור, את אשר יקרה אתכם באחרית הימים. לסגור את כל הסיפור. והסתלקה ממנו שכינה. היה לו רוח הקודש, והסתלקה ממנו רוח הקודש. בשעה שהיה, כך אומר המדרש, בשעה שהיה יעקב אבינו נפטר מן העולם, קרא לשנים עשר בניו. אמר להם, שמעו אל ישראל שבשמיים אביכם, שמא יש בלבבכם מחלוקת על הקדוש ברוך הוא. אומר, אם הסתלקה ממני שכינה, כנראה שאתם לא זכאים לשמוע מה שיש לי להגיד. איך זה יכול להיות? אולי יש מחלוקת, אולי יש איזה משהו שחולק, משהו שחוצץ ביניכם לבין הקדוש ברוך הוא? אמרו לו, שמע ישראל אבינו, כשם שאין בליבך מחלוקת על הקדוש ברוך הוא, כך אין בליבנו מחלוקת על השם על הקדוש ברוך הוא. אלא, השם אלוקינו השם אחד. אמרו הבנים ליעקב אבינו, אבא, אבא ישראל, שמע ישראל, ישראל זה ישראל אבינו, יעקב. כשם שבצלחה בלב יש בורא עולם, אתה מחובר אליו לגמרי בלי שום חציצה, כך השם אלוקינו, השם אחד. אף הוא פירש בשפתה ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. כך אמר יעקב אבינו. בלי להיכנס רגע, למה, מה זה המשפט הבא שהוא אמר? רק תראו את העוצמה של זה. רבי ברכיה ורבי חלבו בשם רבי שמואל אמרו, זה שישראל משכימים ומערבים, זה שאנחנו כל יום בבוקר ובערב, אנחנו אומרים, שמע ישראל, מה זה שמע ישראל? אנחנו יושבים וקוראים ליעקב אבינו, שמע ישראל אבינו. אבא יעקב, מערת המכפלה, תקשיב. ואומרים, שמע ישראל אבינו ממערת המכפלה, אותו דבר שציוויתנו, עדיין הוא נוהג בנו. מה שאמרת לנו, לדבוק בקדוש ברוך הוא, השם אלוקינו, השם אחד. שמע ישראל, ישראל, אבינו, יעקב, מערת המכפלה, השם אלוקינו, השם אחד. אנחנו מחזיקים עם זה, מחזיקים, לא עזבנו. כי אנחנו כל הזמן מחפשים להגיע לה, את אשר יקרה אתכם לאחרית הימים, את הקשר הזה אל יעקב אבינו. עכשיו תגידו לי אתם, מילא יעקב היה שואל אותי, אייל וקסטר, תגיד לי, מה איתך? פחד אלוקים. אבל הוא שאל את ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, גד, אשר, דן, נפתלי, שרפים. מה זה, הם לא האמינו? מה זה, יש משהו שחוצץ ביניכם לבין הקדוש ברוך הוא, יש מחלוקת ביניכם? האבות הקדוש ברוך הוא, שבטי קה. שבטי קה זה הקדוש ברוך הוא חותם על השם שלהם, יוד קי, חותמת, קדושי עליון. זה רק תראו, במבט עמוק, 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 ברור שהם היו צדיקי עליון שאין כדוגמתם. אבל גם על שם אומר יעקב, אבל מי יודע, מי יודע אם שם בעומק, עומק, עומק הלב, באיזשהו פינה חשוכה, נסתרת, אין איזה משהו, משהו, דק שבדק, דק שבדק. והשבטים בודקים את עצמם, אומרים, יעקב אבינו, כשם שאין בליבך אלא אחד, כך אין בליבנו אלא אחד. תראו מה זה עומק של לב. שרפים, אנשים כאלה גדולים. גם אצלהם יכול להיות שיש משהו. הגמרא מספרת לנו על רחל. אמר רבי אלעזר, אצל רחל כתוב שבתורה, ויגד יעקב לרחל, כי אחי אביה הוא. כשיעקב מגיע לחרן, פוגש את רחל, שואל את הרועים, אתם מכירים, שמעתם על לבן וזה? הוא לא כן. לבן בן בתואל, והנה רחל ביתו באה עם הצון, הנה מגיע בדיוק. הוא רואה את רחל, הוא בא לדבר איתה. ואז הוא אומר לה, כי הוא אח של אבא שלה. שואל את הגמרא, הוא לא אח של אבא שלה. אח של אבא שלה, אבא שלה זה לבן. ללבן יש אחות, קוראים לה רבקה. הוא הבן של רבקה, הוא בן דוד שלה, הוא אחיין של אבא שלה. הוא לא אח של אבא שלה. אחי, אחי, אביה הוא. הוא לא אח של אבא שלה. והלא אומרת הגמרא, בן אחות אביה הוא. הוא אחיין שלו. אלא כיוון שבא, והוא אמר לה, תשמעי, אני רוצה להתחתן איתך. אבא ואמא שלחו אותי לחרן, עשיתי אישה עם משפחתי. אז היא אמרה לו, איתי לא תתחתן. לא שאני לא רוצה, אבא שלי לא ייתן.
אתם בארץ ישראל שני בנים, עשיו הגדול ויעקב. פה בחרן ללבן יש שתי בנות, לאה ורחל. לאה הגדולה, רחל היא השנייה. גדול הגדולה, קטן לקטנה. כן. צריך להיות שעשיו יישא את לאה, ורחל תנסה ליעקב. אבל אני יודעת שאבא לא יעשה את זה. אבא לא יעשה את זה. זה נכון שאתה רוצה לעשות אותי קטן לקטנה, אבל אבא לא ייתן. הוא ירמה אותך. הוא ייתן לך את לאה. אז הוא אמר לה, אבא שלך רמאי גדול, זה נכון, אבל אחי, אחי אבי ההוא, אחי ואני ברמאות. אז היא אמרה לו, מה מותר לרמה? מותר ל... אתה צדיק? מותר לרמות? אז היא אמרה לה, אז הוא אמר לה, כן. כתוב, אם נבר תתברר, ואם עיקש תתפל, תתפתל. יש כמה פסוקים כאלה. אם הוא בא לרמות אותך, הוא מותר לך לרמות אותו. אסור לרמות סתם אנשים. אבל אם הוא בא לרמות אותך, הוא מותר לך לרמות אותו. אתה לא צריך לתת שירמו אותך. אמר לה, אל תדאגי, אני יודע להסתדר איתו. מה עשה יעקב? מסר לה סימנים. הוא אמר לה, תשמעי, אני אגיע לחופה. אני עכשיו הולך לעבוד 7 שנים. אחרי 7 שנים אני אבוא, מסר לה סימנים. בחופה תמסרי לי את הסימנים האלה. אם הוא ירמה, יכניס לחופה מישהי אחרת, לא יודע את הסימנים. אני יודע שהוא רימה. כשהגיע אותו הלילה, הכניס לבן את לאה. רחל ראתה את זה. היא אמרה, עכשיו תתבייש אחותי. בחופה, יעקב ישאל אותה איפה הסימנים, והיא לא תדע, כי לא יהיה לה. מה שיקרה, יהיה לה ביזיון גדול. התבטל החתונה, והחופה, כל האורחים, לא נעים. מיד, אומרת הגמרא, אותן סימנים שנתן יעקב לרחל, מסרתן רחל אליה. היא נתנה לאחותה את כל הסימנים. והיינו דכתיב, זה מה שכתוב בתורה, והנה, ויהי בבוקר, והנה היא לאה. בבוקר יעקב ראה שהיא לאה. מה זה בבוקר? בלילה הוא לא ראה שהיא לאה? לא, בלילה הוא חשב שזו רחל. היא מסר לו את הסימנים. זה גמרא. עכשיו אני אקרא לכם מדרש. מדרש להקדמה לאיכה. בהקדמה לאיכה, שם מסופר בחורבן, איך שהמלאכים בוכים, משה רבינו בוכה, האבות הקדושים בוכים, כולם בוכים ומצטערים, ומבקשים רחמים על, על עם ישראל, והקדוש ברוך הוא אומר, אבל הם חטאו, הם חטאו. מדרש ארוך, ארוך, ארוך. אחרי שכולם גורים לבכות, ואין אין, אין נחמה, אין נחמה, עם ישראל חטא, עם ישראל חוטא, עם ישראל לא בסדר. מסיים המדרש, באותה שעה קפצה רחל אמנו לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה, ריבונו של עולם, גלוי לפניך שיעקב עבדך אהבני אהבה יתרה. אתה יודע שיעקב אבינו אהב אותי ורצה אותי. ועבד בשבילי לאבא 7 שנים. 7 שנים, יעקב אבינו אומר, הייתי... כן, עכשיו כתוב שם הבא... הייתי בח... זוכר את הפסוק. אכלני חורב וקרח בלילה. הייתי ביום אכלני חורב וקרח בלילה. ותידד שנתי מעיניי. 7 שנים, עבד קשה. אחרי 7 שנים עבד עליו, תבילו אישה אחרת. וכשהשלימו אותן 7 שנים, שהוא עבד קשה, והגיע זמן נישואי לבעלי, יעץ אבי להחליפני לבעלי בשביל אחותי. אבא שלי רצה לקחת את אחותי במקומי, והוקשה עליי הדבר עד מאוד. וזה מאוד מאוד היה לי קשה, אומרת רחל הקדוש ברוך הוא. כי נודעה לי העצה, והודעתי לבעלי ומסרתי לו סימן שיקיר ביני ובין אחותי, כדי שלא יוכל אבי להחליפני. עשינו סימנים שהוא לא יוכל להחליף, כי לא הסכמתי, אני רציתי להתחתן איתו. ולאחר כן ניחמתי בעצמי וסבלתי את אהבתי וריחמתי על אחותי שלא תצא לחרפה. אחר כך אומרת רחל, אמרתי, מה, אבל אחותי תתבייש? חזרתי בי. ולערב חילפו אחותי לבעלי בשבילי. במקומי
הביאו שמלת קלה, את כל המתנות של יעקב, נתנו את הכל, נתנו את זה ללאה. אני ראיתי את זה, היה לי מאוד קשה. ומסרתי לאחותי כל הסימנים שמסרתי לבעלי, כדי שיהיה סבור שהיא רחל. נתתי לאחותי את כל הסימנים. ולא עוד, אלא שנכנסתי תחת המיטה שהיה שוכב עם אחותי, והיה מדבר עמה והיא שותקת. יעקב היה מדבר אל לאה, היה אומר לה, רחל, רחל, לאה לא ענתה. ואני משיבתו על כל דבר ודבר. אומרת רחל, אני מתחת למיטה, דיברתי במקומה, כדי שהוא לא ידע, לא יזהה בכל שזה לא, לא היא, כדי שלא יכיר לכל אחותי. וגמלתי חסד עמה, ולא קינאתי בה. כל הלב, לא קינאתי בה. כל הלב. עכשיו אתם מבינים לבד שרחל הרי הייתה נביאה, רחל זה אחת מהשבע נביאות. הייתה נביאה, היא הייתה בדיוק על מה היא מבטרת. היא הייתה צריכה להוליד י' ב' שבטים רחל. כל ה' ב' שבטים היו צריכים להיות שלה. י' ב' שבטים זה כל עם ישראל, כהנים, לוויים, ישראלים, הכל שלה. נצח. ככה עד סוף כל הדורות. הכל צריך להיות שלה. והיא אומרת, על כל זה, על כל זה ויתרתי. על כל זה ויתרתי. ויתור ענק. זה ויתור ענק. עכשיו, המשמעות של הויתור זה, שאם היא לא נישאת ליעקב, אז למי היא תינשא? לעשיו. כי זה הבני דודים מתחתנים אחד עם השני, גדול לגדולה, קטן לקטנה. אם עושים הצלבה, הקטן לקח את הגדולה, אז הגדול ייקח את הקטנה. וגמלתי חסד עמה, ולא קינאתי בה, ולא הוצאתיה לחרפה, ולא ביישתי אותה. ואז אומרת רחל לפני הקדוש ברוך הוא, ומה אני שאני בשר ודם, עפר ואפר, ולא קינאתי לצרה שלי, ולא הוצאתיה לבושה או לחרפה? אני בשר הכל בשר ודם, וויתרתי, הכנסתי לבית שלי אישה אחרת במקומי. ואתה מלך חי וקיים, רחמן, מפני מה קינאת לעבודת כוכבים שאין בה ממש, והגלית בניי ונהרגו בחרב ועשו אויבים בם כרצונם? אתה הקדוש ברוך הוא מלך רחמן, אתה לא בן אדם כמוני. ומה הכניסו לך הבנים שלך אליך הביתה? שטויות, הביאו בבובות שמו שם. זה לא משהו אמיתי, זה לא כמו שאני בשר ודם, והכנסתי אישה אחרת במקומי. לך מה עשו? כלום. ואם אני ויתרתי, קל וחומר שאתה יכול לוותר. אז למה הגלית אותם? מיד התגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא ואמר, בשבילך רחל, בשבילך רחל, אני מחזיר את ישראל למקומן. זאת אומרת, כשעם ישראל חוזר מהגלויות ומתקבץ בחזרה לארץ ישראל, ויבוא המשיח, והכל יבוא על מקומו, כל זה בזכות מי? אברהם, יצחק, יעקב, שרה, רבקה, לאה, משה רבינו, אליהו הנביא, רחל. זה שאמר הנביא, כה אמר השם, כל ברמה נשמע נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, מענה להינחם על בניה כאימם. רחל מבכה, איפה הילדים שלי, איפה הילדים שלי? כה אמר השם, מנעי קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך. את ויתרת, הוויתור הגדול שלך נתן לך את הזכות לתבוע ממני לוותר. כי יש שכר לפעולתך, נאום השם, ושבו מארץ אויב. ויש תקווה לאחריתך, נאום השם, ושבו בנים לגבולם. עד כאן זה העוצמה של המעשים של רחל. מעשים גדולים מאוד. טוב, זה מצד אחד. עכשיו תראו מה אני קורא לכם. יעקב מתלונן ללבן, תרימית אותי, מה הבאת לי אישה אחרת? זה לא מה שדיברנו. אומר לו לבן, לא נורא, לא נורא, עזוב, לא נעשה עניין. מלא שבוע זו, בוא נגמור את השבע ברכות של לאה, ואני אתן לך גם את זו, תתחתן גם עם רחל, ותעבוד לי בשבילה עוד שבע שנים. לא נורא, לא נעשה עניין, תשלם, ותגר גם אותה, גם וגם. טוב, יעקב נשא שתי אחיות. כתוב בתורה וירא השם כי שנואה לאה ויפתח את רחמה ורחל עקרה. וירא השם כי שנואה לאה. מי שנא אותה?
עכשיו, זה ברור שיעקב לא שנא את רת לאה. ישנא אותה, שישנא אותה. אסור לשנוע אף אדם. ודאי שיעקב הצדיק לא ישנא, ודאי לא את אשתו. אלא מה הכוונה כשנועה לאה? יש לו שתי נשים. זה כמו שיש לאדם שני ילדים. שני אחים, אח אחד, אם הוא מרגיש שאוהבים את אח שלו יותר, אז מה הוא אומר? אותי לא אוהבים. אז כן אוהבים אותו. לא, אבל כשלא אוהבים אותו, כמו שאוהבים את השני, זה, הוא מרגיש לו כאילו לא אוהבים אותו. שנועה לאה, לא ששונאים אותה, חס וחלילה, היא לא אהובה כמו רחל. רחל היא עיקרו של בית. רחל עקרת הבית. זה הפירוש הפשוט שהראשונים מביאים. אומר הרבנו בחיי עוד פירוש. שנועה, מה זה שנועה? לא מיעקב, לא שיעקב כאילו פחות אוהב אותה. לא, לא, יעקב אוהב אותה בדיוק כמו שאוהבת רחל. וירא השם כי שנועה לאה, אומר הרבנו בחיי, מרחל. רחל לא אהבה אותה. אצל רחל היה בעיה. בעבור הקנאה. אומר הרבנו בחיי. הקדוש ברוך הוא מצא בתוך הלב של רחל קנאה. היא מקנה באחותה. שתי נשים מצרות, אחת לשנייה. זה דבר שהוא לא עולה על הדעת להגיד דבר כזה. היא נתנה לה את הכל, היא הכניסה אותה. רחל נתנה לה את זה מתנה. אתם יודעים מה יותר מזה, אני אגיד לה. היא נתנה לה כזו מתנה בכזה טוב לב, לאה לא ידעה אפילו שרחל ויתרה לה. אנחנו נותנים עשויים טובה למישהו, אנחנו טורחים להגיד לו, שמה, אבל זה אני עשיתי, כן? תרשום, זה אני. רחל, היא אפילו לא הראתה ללאה שהיא נתנה לה משהו. איך זה יכול להיות? כשנתנה לה את הסימנים, היא נתנה לו אותם בלי שהיא תבין שזה סימנים ליעקב, שזה סימן ביניהם. איך אנחנו יודעים את זה? כתוב שכשרחל אומרת ללאה, בואי תני לי מדודאי בינך. ראובן הביא מהשדה דודאים. רחל רצתה את זה. אומרת לה לאה, המעט קחתך את אישי ולקחת גם את דודאי בני. לא מספיק שאת לוקחת לי את בעלי, את עושה גם את הדודאים של הבן שלי? את לא מגזימה? את לא חושבת שאת מגזימה? אם לאה הייתה יודעת שבעצם רחל הייתה צריכה להינשא, ורחל ויתרה לה, נתנה לה את בעלה, לאה הייתה אומרת לרחל, המעט קחתך את אישי, לא מספיק שאת לוקחת לי את בעלי? מי לוקח למי? את לוקחת לי, אני לוקחת לך. זה לא יכול להיות שהיא אמרה לדבר כזה. אבל לאה באמת חשבה שרחל לא ויתרה על כלום. אבא שלה החליט שהיא תתחתן עם יעקב, לא רחל. אבא קובע עם מי הבת מתחתנת. הוא החליט שאני מתחתנת, לא את. הוא לא ידעה שרחל ויתרה לה. רחל נתנה לה את המתנה בכזה... אסתר, שלא תתבייש, שללאה אף פעם לא יהיה הרגשות של נחיתות, הרגשות לא טובים. נתנה לה את המתנה בצורה כאילו טבעית, כאילו היא הייתה אמורה להיות. ואחרי זה גם רחל. אחרי זה גם רחל. אפשר להגיד על רחל שרחל שנאה את לאה? זה ודאי שהיא לא שנאה אותה, כמו שאנחנו קוראים שנאה. היא אהבה אותנו כמו שהיא אהבה אותה ונתנה לה, כמו שאף אחד מאיתנו לא יודע לאהוב ולא יודע לתת שום דבר. זה היה ברמות על הנתינה של רחל. אבל עקוב הלב מכל, בורא עולם, כן, שהוא בודק צדיקים, דקדק איתם כחוט השערה, עמוק, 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 עמוק בלב. הוא מצא משהו, איזה משהו. וירא השם כי שנועה לאה. הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים כחוט השערה. כחוט השערה. אנחנו גם, תראו את הפרינציפ, כשאנחנו נותנים למישהו, מישהו מבקש מאיתנו משהו, אנחנו צריכים לוותר, אנחנו מבינים שאין טוב, לא נורא, נוותר. אנחנו מוותרים כאילו עם כל הלב, אבל תמיד יש לנו איזה משהו קצת ככה, קצת קשה לי, אבל קשה לי. נתתי לו, באמת, הוא עם כל הלב, אבל נשאר משהו. עכשיו תעשו את זה בעדינויי עדינויי עדינויות, כן? להגיע לרחל, לנביאה, שרף, להתנהגות. משהו, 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 דק שבדק, דק שבדק, עקוב הלב, להגיע עוד לעומקים, שאין לי ספק שאפילו רחל לא הייתה מודעת לרגש הדק והעדין הזה שנמצא איפשהו עמוק, עמוק בלב.
כל כולה הייתה שקועה באהבה שלה לאחותה, בביטור, עם כל הלב, עם כל השמחה, עם כל ה... תחשבו, אם לנו היום אומר כזה משפט, נתתי למישהו משהו, ואחרי זה אומר, לא מספיק שאתה, לא, לקחת לי את זה, אתה לוקח לי, אתה לא מתבייש, אני לוקח לך, למקום שיש לך זה ממני. אנחנו היינו, מה זה? היינו שותקים על כזה משפט, רחל, כלום, שום דבר. לאה אומרת לה, מעט כך תכת אישי, ולקחת גם את דודאי בני, רחל שותקת. איזה טוב לב, איזה רחמנות, איזה אהבה לאחות, איזה ויתור, הכל. עקוב הלב מכל, בפנים, בפנים, בדיני הדינויות, מה, יש משהו, יש, כן, אבל נכון, יש איזה... לצדיקה כמו רחל, היא נתבעת על זה. וזה הפסוק. וירא השם כי שנואה לאה מרחל, ורחל הכרה. העונש של רחל קיבלה עונש על זה. אנחנו על כזה מידת הטבה, היינו מקבלים, לא יודע, פרס נובל מהבורא עולם, כי אנחנו אנשים קטנים. אבל רחל, לרומה, עלתה, כמה שהייתה אישה צדקנית וגדולה, נביאה, רחל אימנו. אז על המשהו הדק שבדק הזה, הקדוש ברוך הוא מדקדק עם צדיקים, ורחל הכרה, עשה אותה הכרה. ורחל הכרה. קיבלה על זה עונש. להזדכך, להזדכך. הקדוש ברוך הוא ניקה אותה. ואחרי זה, בגלל כל הסיפור הזה, היא ילדה בסך הכל שני שבטים, לא יותר. שני שבטים, כמו אחת השפחות. שני שבטים. אתם רואים מה זה עבודה של עומק, עבודה של כמה... עכשיו זה בכל אחד מאיתנו, אנחנו אף אחד מאיתנו לא רחל ולא מתקרב להיות רחל אמנו. אבל מאיפה שלא נהיה, כן? כל אחד מאיתנו בדרגה שלו, בדרגה המיוחדת שלו. אבל אחרי הדרגה שלנו, יש לנו עולם שלם של עבודה, יש לנו עולם שלם של עבודה. קמים מצווה, עוד משהו עם הלב, עוד משהו עם הלב, עוד משהו עם הלב. זה עבודה, עבודה של חיים. זה עבודה של חיים. המעשה כמעשה הוא מעשה פשוט. תעשה, תעשה וזהו, זהו, לא. אחרי המעשה עכשיו רק מתחיל. עכשיו מתחילה עבודת הלב. שוב הישראל עד השם אלוקיך, כי חשלת בעווניך. קחו עמכם דברים ושובו אל השם. אמרו, כל תישא אבון וכך טוב, ונשלמה פרים שפתינו. ונשלמה פרים שפתנו, מכאן להלכה מביא הטור, מהפסוק הזה. שבהלכות תפילה, יש כל מיני הלכות בתפילה. תפילה זה קראת תפילת 18. צריך לעמוד. ופיודעים את זה, כמו שעומדים ליד הקורבן. עומדים. כוונה. 18 חייב בכוונה, כמו שבקורבן צריכים כוונה, מי שלא מכוון בקורבן, לא יוצא, הוא חולם, לא יודע מה. צריך להקריב את זה, לאיזה קורבן. אם הכוונה לא נכונה בזמן הזריקת הדמים של הקורבן, הקורבן לא עולה. חייבים כוונה. השוואת הרגליים, עומדים שתי רגליים, כמו הכהנים. שתי רגליים צמודות. לומדים את זה, קורבן. קביעת מקום. 18, לא פעלים איפה שבא באמצע הפרק, הלאה בבעלה. זה לא... כל קורבן יש לו את המקום שלו. קורבן, שחיטתן בצפון, כל אחד יש לו את המיקום המיוחד שלו, זריקת דמים על המזבח, כל דבר, מקום אחר. כל ההלכות האלה, מלבושים נעים, באים להתפלל, צריכים לשים. כן, יש מלבושים של תפילה, לא באים. כן, אני אומר, עכשיו אנחנו רואים בשלהי הקיץ, אתם רואים בכל מיני מקומות, פארקים, עניינים, אנשים, עם נעליים, בלי נעליים, קורקסים, קפקפים, נעלי בית, בגד ים, גופייה, חיילים 18. זה בגד שאתה מתבייש ללכת איתו באוטובוס, לנסוע באוטובוס, לא יודע מה, סתם אתה לא הולך עם כאלה זה בגד. לעמוד מול בורא עולם עם כאלה בגדים, תשתגעת, אתה בסדר? שעד 18, שימה לך בגד, תתלבש, תראה כמו בן אדם. כל ההלכות האלה עומדים מקורבן. ונשלמה פרים בשפתינו. תגידו לי, מה הקשר בין קורבן לבין תפילה? מה הקשר בין קורבן לבין תפילה? תפילה זה עבודה של דיבורים, סידור ומתפללים, מדברים. קורבן? קורבן זה שוחטים בהמה, מקריבים את הדם, זה משהו אחר, זה מצווה אחרת לגמרי. איך לומדים תפילה מקורבן? מה הקשר בין המצולם לכתבה? כמו שהם שוגעים, בואו נלמד מסוכה לתפילה. מה הקשר בין סוכה לתפילה? שתי מצוות שונות, מה הקשר ביניהם? זה נכון, במעשה המצווה, קורבן שונה מאוד מתפילה.
תפילה זה דיבור, ובקורבן זה הקרבה של קורבן. המעשה המצווה שונה לגמרי, לחלוטין, אין שם קשר במעשה. אבל בחלק הפנימי של שתי המצוות האלה, קורבן זה קרבה, מתקרבים לבורא עולם. זה עבודה של לב. ותפילה זה עבודה של לב. אז זה שתי עבודות של לב, שביישום הפיזי שלהם זה על ידי קורבן, וזה על ידי אמירה של מילים. זה נכון, המעשה שונה, אבל הלב זהה. העבודה בלב הוא לעובדו בכל לבבכם. איזו היא עבודה שבלב? זו תפילה. העבודה הפנימית היא בדיוק אותו דבר. אפשר ללמוד מזה לזה. אותם הלכות שיש בקורבן, אותם הלכות בתפילה. אתם רואים שקשר בין שתי מצוות הוא לא מהמעשה, כי אם המעשה הוא היה עיקר, אין שום קשר בין תפילה לבין קורבנות. משהו אחר לגמרי. משהו אחר לגמרי. משהו אחר לגמרי. אבל מי מסתכל על המעשה? הלבב הוא העיקר. בלבב, בחלק הפנימי של מעשה המצווה, זה אותו דבר בדיוק. הוא נשלמה פרים שפתנו. אתה כאילו מקריב קורבן, אבל עם הפה שלך, עם דיבורים. כי בעבודה הפנימית זה אותו דבר. זה כמו ש... כן, רוצים לפעמים להשתיל, כן, עבר מאדם לאדם. אפשר לקחת, איך אומרים, אם לוקחים מהתורם עצמו, מאותו אדם, היות שבדי-אן-אי שלו זה אותו די-אן-אי, אז גם לוקחים אור מחלק אחר בגוף, זה מתאים לו לחלק אחר. אבל זה יד, זה רגל. איך אור מהיד יתאים להיות אור ברגל? זה אור אחר. זה נכון, אבל בפנים, בתוך ברמת התא, אתה תראה, זה אותו די-אן-אי של אותו בן אדם. בפנים זה אותו בן אדם. אז גם חיצונית זה נראה שונה, המקום פה והמקום מקום אחר, אתה יכול להעביר מצד לצד וזה ייקלט. כן, נתן את זה דוגמה כמשל גס. הפרינציפ של שתי המצוות האלה, בעומק שלהם, הוא אותו דבר בדיוק. הלבב הוא העיקר, הלבב אפשר ללמוד משתי הלכות, מה הקשר, קורבן, לבין תפילה. זה משהו אחר לגמרי. לא, זה אותו דבר בדיוק. המעשה שונה לגמרי, נכון. אבל הלב, הלב זה העיקר. מוזני מרמה תאהבת השם. אדם שיש לו מוזניים שהן מזויפות. כן, אדם בירקן שיש לו במשקולת שלו מזייפת. שמים כאילו עגבניות, זה רושם כאילו 100. מוזניים מזויפות. תאהבת השם. השם מתאהב את זה. ואבן שלמה רצונו, הם היו שוקלים עם אבנים, היה אבן שהיו בודקים את המשקל שלה, וזה היו שמים משהו, המבוגרים עוד זוכים, איך שהיה מוזניים, קצת אחד יושים כאלה אבנים מברזל, שזה היה קילו, חצי קילו, רבע קילו, וצד השני יושים, והיו ככה משווים את זה, בודקים את המשקלות. ואבן שלמה רצונו, אבן מושלמת, בורא עולם זה מה שהוא רוצה. ככה אומר שלמה המלך במשלי. שואל הרבנו יונה, אני לא מבין. כתוב מפורש בתורה. תורה כתוב מפורש. לא יהיה לך בכיסך אבן ואבן גדולה וקטנה. אסור, אסור לך שיהיה לך בכיס שתי סוגי משקולות. אבן גדולה ואבן קטנה. כן? בא אליך מישהו לקנות, אתה שם לו את האבן, לקנות, אתה שם לו כאילו את האבן הגדולה יותר, כאילו זה שוקל יותר, או שוקל פחות. אתה עובד עליו. אסור. אסור ש... תקן, להיות מדויקים במשקלות, גם כשאתה קונה, גם כשאתה מוכר, ולא לשקר. לא לשקר, אסור שיש שתי אבנים, שתי סוגי משקולות, משקולת אחת. לא יהיה לך בביתך איפה ואיפה, כן, מידות של נפח שונות. לא לזייף, שיהיה מדויק. כי תאהבת השם אלוקיך כל עושה אלה, כל עושה עוול. כתוב בתורה מפורש, זה, השם זה, זה, שונא דברים כאלה, שונא. תאהבת השם כל עושה עוול. אז אומר הרבנו יונה, למה שלמה המלך היה צריך לכתוב את הדין הזה עוד הפעם במשלי? מפורש בתורה, מקרא מפורש. ממש. הוא כותב שלמה המלך, מוזנה מרמה תאהבת השם ואבן שלמה רצונו. בתורה כתוב, לא יהיה לך בכיסך אבן ואבן גדולה וקטנה, לא יהיה לך בביתך איפה ואיפה, כי תאהבת השם כל עושה אלה, כל עושה עוול. והרבינו יונה צריך אתה לבקש טעם על מה הוזקק שלמה המלך לחזור ולכתוב זה. הוא לא יוסיף, הוא לא יוסיף פה שום דבר. אומר הרבנו יונה, אני אגיד לך למה שלמה המלך כתב את זה. שלמה המלך בא ופה ולוחץ. הוא אומר, המצווה הזאת היא בשונה מהרבה מצוות אחר, העבירה הזאת, בשונה מהרבה עבירות אחרות. אם למשל אדם אומר לעצמו, אני לא ירקן. אני לא ירקן. אני לא בוחר שום דבר. מותר לי להחזיק בבית שתי סוגי משקולות?
משקל מזויף של קילו גדול, משקל מזויף של קילו קטן. מותר לי להחזיק בבית? סתם, בשביל האוסף. אסור. הגמרא דורשת שאסור להחזיק דברים כאלה בבית. לא שאסור לרמות. לרמות, סתם ככה, זה גזל, זה ודאי שאסור. האיסור של איפה ואיפה ושל איסור של משקלות זה אסור להחזיק דברים כאלה בבית בכלל. אסור. גם אם אתה לא מתכוון לעשות עם זה שום דבר, אתה לא מתכוון לגנוב. לא, חס וחלילה, לדעתי, אני לא גונב. אז טוב, אז רק להחזיק את זה. אסור לך להחזיק את זה. תואבת השם כל עושה אלה, אין, תזרוק את זה מהבית. זה מה שאומר. מוזני מרמה תואבת השם, ואבן שלמה רצונו. שלמה מלך אומר, לא לשקול אסור. זה ודאי שאסור, זה לא תורה. אומר מה שלמה מלך מדגיש, מה שהתורה אומרת לך פה זה, אל תעשה את זה, אפילו, זאת אומרת, אל תחזיק דברים כאלה בית, גם אם אתה לא עושה את זה. כמו למשל, לשקר. אחד אומר, מספר, נגיד, אני עכשיו מספר לכם שהיה איזה משהו שלא היה. זה לא משנה, זה לא מפריע לכם אם היה או לא היה, זה לא נוגע לאף אחד מכם. חוץ מזה ששיקרתי. אתה אומר, סתם, מה זה משנה, מה אמרתי, כן היה, לא היה. לשקר מישהו ולעבוד עליו, לגרום לו לעשות משהו לא נכון, אני מבין, זה, אני עובד עליו, אני משקר אותו, זה אסור, זה אסור. אבל אם סתם אני מספר לכם, כן, נגיד אני עכשיו, מספר לכם שאני בגיל שזה לא הגיל הנכון שלי. זה לא משנה, זה לא יזיז לאף אחד מכם, אני בגיל הזה או בגיל האחר, מה זה משנה? לא משנה. אבל זה שקר. שקר אסור לשקר גם אם זה לא עושה נזק לאף אחד. אסור לשקר. השם שונא את הדברים האלה. גם אוזניים, גם אם אתה לא משקר אף אחד איתם, אסור לך להחזיק אותם, זה אוזניים מזויפות, שהם שונא דברים כאלה. איפה הבעיה? ואני לא עושה כלום. לא עשיתי עם זה כלום. בינינו, עכשיו, רגע, למה השם שונא את זה? לא עשיתי לאף אחד כלום, שום נזק. למה השם שונא את זה? הבעיה היא לא עם המעשה, הבעיה היא עם הלב. למה אתה צריך לשקר? למה אתה צריך לשקר? אבל אני לא עשיתי נזק לאף אחד. כן, אבל אתה משקר. למה אתה משקר? זה השאלה. שקר זה לא בגלל שהוא עושה נזק למישהו. יש בעיה עם זה שאתה משקר. אם השקר הזה עושה נזקים, יש מעשה של נזקים, זה פשוט שאסור. הבעיה בשקר הוא שזה אצלך בלב, הלב שלך לא בסדר, הלב שלך מזייף. מה אתה מחזיק משקלות מזויפים בבית? מה זה הדבר הזה? יש לך משיכה לרמאויות? לא, אבל אני לא מרמה. אז מה אתה צריך את זה? אל תחזיק דברים כאלה. אל תתקרב לדברים האלה. הוא לא עושה לאף אחד שום דבר. אין מעשה רע. אין מעשה רע פה. הכל זה רק אצלו בלב. אבל הלב זה המגרש. הלב זה המגרש. אחד אומר, הוא לא עשית שבר. עשית, בעוד איך עשית. הלב שלך. ואלו שאין להם חלק לעולם הבא. כן, סוף מסכת סנהדרין. יש שנקרא פרק חלק. חלק. שם מתחיל, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. כל ישראל יש להם חלק. אבל יש כאלה שאיבדו את החלק שלהם, מאבדים. ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, יש שם רשימה. יש רשימה של עבירות ויש רשימה של אנשים ספציפית. הרשימה החלקית. האומר אין תחיית המתים מן התורה. אחד שכופר בתחיית המתים, לא יהיה. אין לו חלק לעולם הבא. אחד שאומר, התורה יפה מאוד, אבל היא לא מהשמיים. תורה, אין לי בעיה, אמת, חכם, מה שאתה רוצה. רק הוא כופר שתורה מהשמיים. אין לאדם כזה חלק לעולם הבא. אפיקורוס. מה זה אפיקורוס? הגמרא אומרת, אחד שאומר, מה אני לו רבונון? בשמה צריך תלמידי חכמים? בשמה צריך האברכים שיושבים ולומדים? למה צריך בחורי ישיבות? מה זה עוזר? מה זה נותן? זה נקרא אפיקורס. ככה הגמרא אומרת. מה יען אלו רבנן? מה צריך חכמים? מה יוצא מזה? אם הוא רב, הוא פוסק הלכות, מילא, אבל אחד יושב לומד לעצמו בבית מדרש בצד, מה זה עוזר? מה זה נותן? מישהו אומר ככה? אפיקורס, אין לו חלק לעולם הבא. מסוכן מאוד. רבי עקיבא אומר, אף הקורא בספרים החיצוניים, שלא מתעסק עם ספרים של קוד, ספרים חיצוניים, פחד, גם אין לו חלק לעולם הבא. אומרת הברייתא, מה זה ספרים חיצוניים? מי שקורא עיתון, עיתון זה לא מהשמיים, זה גם אין לו חלק לעולם הבא.
תנה, מה זה הקנה ספרים חיצוניים? ספרי מינים. ספרים שכופרים כתבו אותם. או, זה מינות. שקורא את זה, אין לו חלק לעולם הבא. אז דרך יש בתי ספר שמלמדים ילדים ספרים שזה, רבי עקיבא אומר שזה, אין להם חלק לעולם הבא. מלמדים ילדים, כן? כל מיני פילוסופים, כל מיני אנשים שהם לא מאמינים, מינים, שכותבים דברים, השקפות, דברים מעוותים. איך יכול להיות שיש מקומות שיש ילדים כיפה מלמדים אותם את זה? תוכנית ממלכתית, בתי ספר, מלמדים את זה. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא, אנחנו אוהבים את רבי עקיבא. הוא אומר, זה אין לו חלק לעולם הבא. מפחיד, אה? טוב. רב יוסף אמר, אף בן, בספר בן סירה אסור לקרוא. ספר בן סירה. מה זה ספר בן סירה? שמעתי מה הספר הזה? ספר בן סירה? בן סירה זה היה בן של ירמיהו הנביא. סיפור בפני עצמו. זה היה בן של ירמיהו הנביא, בן של נביא. היה צדיק גדול וחכם גדול. והוא כתב ספר, ספר מוסר. אבל ספר זה מוסרים שהם לא דברים מהתורה. מוסר אנושי. בעומק חוכמתו, הוא כתב את זה. רבי יוסף אומר, גם מי שקורא בספר הזה, שאדם טוב כתב אותו, וכתוב שם דברים טובים, לא דברים לא טובים. דברים טובים כתובים שם, שימו לב. לא ספרי מינים. צדיקים. ספר בן סירה, כן, בחזל יש, כן, שירמיהו הנביא למד, נראה לי ספר יצירה איתו ביחד. לא יודע, הוא היה צדיק גדול, היה דבר חכם גדול. אבל הספר הזה הוא ספר שהוא חיצוני. תורה יודעת לגעת בלב. אם התורה יודעת להתאים ללב, עקוב הלב מכל, ואנושו. הלב זה משהו בעייתי, בעייתי להתעסק איתו. בעייתי להתעסק איתו. רק התורה יודעת להגיע לסוגיות פנים האלה ולעשות סדר, לסדר, לתת פתרונות ללב. בן סירה, ספר ענק, חכם מאוד, גאוני, מוסר, מה שאתם רואים, הכל טוב. אבל זה לא מהתורה, אז זה חיצוני. זה חיצוני. רבי יוסף אומר, זה מחלוקת אם זה נקרא ספרים חיצוניים או לא בן סירה. רבי יוסף אומר שכן, זה מחלוקת. אבל לפחות לשיטת רב יוסף, הספר הזה נקרא, יש מקומות בחזל שמביאים מאמרים ממנו. היום אין את הספר הזה. אבל בזמן הגמרא עוד הספר הזה היה קיים. הביאו משפטים משם, מצדדים אותו. אבל רב יוסף עצמו, הוא אוכל שזה חיצוני. אתם מבינים בתפיסה שלו, כשאומר זה חיצוני, מה זה אומר? בן של הנביא ירמיהו, אין לנו בכלל השגה איזה חכם הוא היה, איזה צדיק הוא היה, איזה כמה. ספר עמוק מאוד. תראו רק בחיצוניות כמה עומק יש. בחיצוניות כמה עומק יש. וכל העומק העמוק הזה של החיצוניות, אנשים ומוכרים, יש כאלה אנשים שאומרים, רק בתורה יש עומק, כל שאר הדברים, כל החוכמות, הכל שטויות. עכשיו, אנשים שמגיעים מהצד של החוכמות, אומרים, למה ככה מדברים? זה לא שטויות, דברים עמוקים יש שם. אנחנו נאמר להם, נכון, עמוקים, יש דברים באמת עמוקים, בצד השני יש דברים עמוקים. אבל כל העומק הזה, זה נקרא בחיצוני אבל. החיצוני הוא גם עמוק מאוד. אבל כל העומק הזה לא מתקרב לגעת לפנים. התורה היא עמוקה ועמוקה ועמוקה. זה תורת השם, זה משהו שהוא מגיע לשורשי הבריאה, שורשי עומק הלב. אפילו ספר בן סירה, לשיטת רב יוסף, זה נקרא ספר חיצוני. עד כדי כך שאומר שאין חלק לעולם הבא של מי שלומד בזה. חולקים עליו, לא כולם, אז לא מסכימים איתו. שיטת רב יוסף. אבל תראו מה זה חיצון ביחס לפנימי. זה ספר טוב, לא ספר רע. זה ספר שכתוב על דברים חכמים, מוסר, איך להתנהג, הנהגות טובות, איך לדעת. אבל זה לא תורה. זה, אחרי הכל, תורה זה לא. אומר המדרש, האבות, אין הן המרכבה. כביכול, מרכבה, כן, יש מושגים כזה, מעשה מרכבה. זה בקבלה, אני לא מבין בקבלה, אבל בצורה של נגלה, מה הכוונה היא מעשה מרכבה? בצורה של נגלה זה כביכול בורא עולם מנהל את העולם. כביכול הוא מתגלה בעולם. כן, במשל גס זה נקרא מרכבה. אתם יודעים, המלך כשיוצא מהארמון, הוא לא הולך ברחוב. כבודו של המלך. המלך תמיד הוא כל כבודה בת מלך פנימה. המלך יושב, רוצים לראות את המלך עצמו, צריכים להיכנס לטרקלין איפה שהוא יושב.
כשהוא יוצא מהארמון, תמיד הוא יוצא בתוך מרכבה גדולה. רואים כולם מרכבה מאוד מפוארת, ואז זה נקרא לראות את המלך יוצא מהארמון. איך הוא יוצא? רואים את המרכבה שלו עוברת. הוא, הנה המלך, הנה המלך, הנה המלך. כן? להבדיל, להבדיל, כמו שהיום רואים, לפעמים מי שרואה בכבישים בין הורים תומרים שערה, שמלא מכוניות שחורות עם כאלה של המשטרה וזה. אתה רואה, זה שערה של ראש הממשלה. הנה ראש הממשלה, אתה לא רואה אותו. חלונות זכוכית שחורים, אתה לא רואים אותו, הוא בפנים. אז זה נקרא, ככה הוא יוצא החוצה. המלך יוצא במרכבה, כביכול, האבות הן אין המרכבה. איך רואים בורא עולם בעולם? רואים את האבות הקדושים. אברהם אבינו, מי שראה אותו, כביכול ראה בורא עולם. התגלות ממש של בורא עולם. אברהם, ההתנהגות שלו, הזיכוך, הקדושה, זה היה כמו לראות חתיכת אלוקים. זה לא אלוקים, זה אברהם. אבל, וזה נשמע שאנחנו אומרים בתפילה, אלוקי אברהם, כאילו אלוקים ייחד את שמו על אברהם אבינו. פחד לחשוב. עכשיו, כדי שבן אדם יחשב כמו שרואים אותו, רואים את אלוקים, זה אומר שכל מעשה שהוא עושה זה מעשה רוחני טהור ברמה מאוד מאוד גבוהה. אנחנו, כשאנחנו מתנהגים בעולם הטבעי שלנו, כל אחד בעיסוקים שלו זה ממש לא רוחני. גם בעשייה הרוחנית שלנו, לא יודע כמה רוחני אנחנו עושים, כי המחשבות שלנו קצת לא... אברהם אבינו, האבות הקדושים, זה הפוך היה. לא רק שכשהם היו מתפללים או מקיימים מצוות, זה היה משהו מפליא לראות, גם כשהם היו עושים דברים טבעיים, כן, מתלבש, הולך, אוכל, מדבר עם אבי מלך, בכל דבר זה היה מעשה רוחני. הכל היה בקדושה או בתארה ובדבקות מוחלטת לבורא עולם. זה נקרא, האבות הן הן המרכבה. אני אומר לכם, אפס קצהו תראה, כולו לא תראה. אי אפשר לדבר על זה אפילו. אבל האבות הקדושים, זה משהו פלאי פלאות. ייחד שמו, הקדוש ברוך הוא ייחד את שמו על אדם, על בשר ודם. בום. מרכבה לשכינה. השם רוכב עליו. פחד לחשוב על זה. עכשיו תראו מה כתוב אצל יעקב אבינו. יעקב אבינו נקרא בחיר שבאבות. ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר. מי זה היה? שרו של עשיו, נאבק עם יעקב, מעבר היבוק, נלחם איתו. וירא כי לא יכול לו, המלאך ראה שהוא לא יכול, הוא לא יכול לפגוע ביעקב, ויגע בכף ירחו. ותקע כף ירח יעקב באבקו עמו. הוא פגע ליעקב ברגל. וזה בגיד הנשה, ועל כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. הלכה, לא אוכלים גיד הנשה, כי המלאך פגע ליעקב בגיד הנשה. אומר הספורנו. והיער כי לא יכול לו. המלאך לא יכול לפגוע במלאך, שרו של עשיו, זה עשה מחמם, זה עשית רעה אחרי. הוא לא יצליח, הוא נלבק עם יעקב, לא מצליח. אומר הספורנו, למה הוא לא יכול לו? לרוב דבקותו תמיד בכל יתברך מחשבה ובדיבור. יעקב אבינו, הוא היה כמו בית מקדש, השראת השכינה, כזאת אומרת, הוא ייחד שמו עליו. מלאך, עשה מחמם, זה כמו להילחם עם, עם הקדוש ברוך הוא, הוא לא יכול לו. יעקב אבינו, הוא בורא עולם, הוא מייחד שמו עליו, אי אפשר עליו. המלאך לא יכול. ויגע בכף ירחו. מה הכוונה? איך הוא הצליח לפגוע לו בכף הירח? הסמך מם, הודיעו החטא העדית במדריכי עמו. הוא סיפר ליעקב אבינו, הסמך מם ראה שהוא לא יכול לפגוע ביעקב. הוא סיפר לו, אמר לו, תשמע, יהיה לך עוד ילדים, נהגו לא יפה. הראה לו דורות של שמד, שיהודים מיישם ישמור מה שיעשו. כשיעקב שמע את זה, ובדאגתו בזה, פסק הדיבור. מרוב דאגה, שהוא שמע שיש לו כאלה ילדים, כשיעקב אבינו דואג, מה הוא עושה? מה אנחנו עושים כשאנחנו עושים? צרה גדולה. צרה גדולה. ואין לנו שום פתרון. מה אנחנו עושים? מתפללים, נכון? אז מה, אין מה לעשות, תתפלל. צריך להתפלל גם לפני שיש מה לעשות. להתפלל, מבקש בורא עולם. זה אנחנו האנשים הפשוטים, יעקב אבינו מה עשה כשהוא שמע את זה, התפלל. להתפלל אצל יעקב אבינו, זה כבר היה הפסקה בדיבור. הוא היה ייחוד שמו, זה היה, הקדוש ברוך הוא ייחד שמו עליו. אין לו השגה, כמו בית מקדש כזה. השכינה שורה על יעקב אבינו, ייחד שמו עליו, משהו מפחיד.
סיפרו לו מה יהיה עם הבנים שלו, זה מדאיג אותו, אז יעקב מתחיל להתפלל. אצל יעקב כבר להתפלל זה כבר ירידה מהדרגה של מה שהיה. ותקע כף יעקב בערב כהמו. המלאך כבר הצליח לפגוע בו, פה הצליח לפגוע בו. הוא גרם לו, כן? תחשבו מה זה, תראו מה זה האבות הקדושים. איזה רמה של עומק של עומק. אצלנו אם אנחנו מצליחים להתפלל פעם תפילה טובה, אנחנו בורות שכבר היינו בורא עולם בקרבה. אצל האבות הקדושים ברמה של הקרבה שלהם, כשהוא דאג והוא... זה כבר היה כבר ירידה בדרגה. זה כבר גרם לזה שהסמכמם כבר יכל לפגוע בו. ותקע כף ירך יעקב באבקו אמו. זה סוגיות, כן, כל החזלים שאני מביא לכם עכשיו, זה סוגיות רק להתרשם, להתפעל. מה זה סוגיות של פנים? על מה אנחנו מדברים? על עומק, עומק, עומק של עבודת השם. רואים את זה? כל הצדדים. כן, העומק של הקדושה של האבות הקדושים. רחל אמנו, אין לתאר ואין לשאר הקדושה של האמא הקדושה רחל. עם כל זה, בדקות, בדקות. אפשר להבין מה זה עומק, כמה עבודה של... אדם צריך לעבוד על טהרת הלב שלו. וזה המגרש, שם צריך לעבוד. המעשה הוא לא העיקר, העיקר הוא הלבב. העיקר הוא הלבב. טוב, אז כולכם אומרים, נו, אז מה עושים? אז מה עושים? נו, איך מגיעים אל הלב? איך מגיעים אל הלב? אז אנחנו קוראים את זה בתורה, בקריאת שמע. אחרי שאנחנו עם שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, אמרנו, שמע ישראל, אבינו, יעקב, מעת המכפלה, שם אלוקינו, מה שציווית אותנו, לא דבוקים, עד הסוף, כמוך, והשם אלוקינו, השם אחד. נו, אז איך עושים את זה? ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. צריך בכל הלב. בכל הלב. איך עושים את זה בכל הלב? איך עושים? מהרמב״ם. יפנה עצמו ומחשבתו לדברי תורה, וירחיב דעתו בחוכמה, שאין מחשבת עריות מתגברת אלא בלב פנוי מן החוכמה. ובחוכמה הוא אומר, איילת אהבים ויעלת חן. דדיה ירבוך בכל עת, באהבתה תשגה תמיד. נגיד את זה במשל, משל גס. אבל הוא מספיק טוב לענייננו שלנו. אתם יודעים, אנחנו כבני אדם, אנחנו בעצם, מבחינה פיזית, אנחנו מעבדה מהלכת. לוקחים חומר אורגני, קחו גזר, אדם אוכל אותו. הגוף יודע לפרק את הגזר הזה, כמו במעבדה כימית הכי משוכללת. לפרק את זה לאבות המזון, לכימיקלים, לויטמינים. ואחרי שהגוף יודע לפרק את זה, כל הגורמים, פסולת, פסולת, אוכל, אוכל, ואת האוכל הוא מסמן בדיוק מה למי, שולח את זה לכבד, הכבד ממיין, לוקח כל דבר לאן שצריך, הגוף יודע אחר כך לשלוח את זה עם מערכת הדם, לכל עבר, למה שהוא צריך, ויטמין D לפה, ויטמין E לפה, כל דבר, טק, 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 טק. אז פשוט זה מעבדה, אין דברים כאלה. אין בעולם. טכנולוגיה שיודעת לעשות במזעור, בגוף של אדם, מה שהאדם יודע לעשות בגוף שלו. אנחנו מעבדה משוכללת מהלכת. יש לנו במערכת של בקרה של ניקיון, חיסונית, נכנסים עם האוכל דברים לא טובים, הגוף יודע לסנן אותם. האוכל יודע לסנן מה כן טוב, מה לא טוב, את הפסולת להוציא החוצה מהגוף, את האוכל, הכל. ממש, מחלקת תברואה, מחלקת... הכל יש בתוך הגוף, הכל... מדהים, אה? תסתכלו עכשיו, היה אנחנו... שבת. כל אחד יזכר מה היה לו על השולחן בשבת, שם ישמור, פחד אלוקים לחשוב. הגוף צריך להתמודד עם כל זה אחר כך. אנחנו מרגישים את הכבדות. העמסנו על המערכת, אבל הגוף צולח את זה בהצלחה רבה, הנה. מתחילים שבוע, כוחות רעננים, הגוף התמודד עם זה. אכל, פירק, צ'יק, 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 צ'יק. תגידו לי, מה אנחנו עושים בשביל שזה יעבוד טוב? מישהו מאיתנו מבין, יודע מה זה ויטמינים? לא. מישהו יודע מה זה מחזור דם? לא. מישהו מאיתנו יודע בכלל איך זה עובד, מה עושה? אנחנו לא יודעים כלום. אנחנו מעבדה מהלכת, ואין לנו שום ידע במדעים.
מה אנחנו עושים בשביל שהגוף יפרק את כל אהבות המזון בצורה כל כך מוצלחת? אתם יודעים מה אנחנו עושים? מכניסים את זה לפה ולועסים ובולעים, זהו. משם והלאה, הגוף יודע לעשות את העבודה לבד. נכון? אף אחד מכם לא חשב רגע אחד מה קורה לו בתוך הגוף, אבל זה עובד. המערכת עובדת. זה נכון, אם לא תיקח אתה את האוכל ותכניס אותו לתוך הפה ותלעס ותבלע, המערכת לא יודעת להביא אוכל אליה. היא לא יודעת, זה אתה צריך לעשות. אדם בדעה שלו הולך, תכניס לפה, לועס, תביא לך עיכול, מי שיודע, מתחיל כבר בלעיסה, בפה, עם הרוק. תביא לך עיכול, מתחיל כבר בפה. זה מה שצריך לעשות. תלעס, תבלע. משם והלאה, הכל לבד. רק מה כן? תדאג שאתה מכניס את האוכל, אל תכניס אותו עם כל מיני דברים לא טובים. תשטוף אותו מכל הרעלים, תיקח אוכל שהוא נקי, כן? סניטציה, היגיינה. אל תכניס לתוך המערכת דברים שמה יעשו חסימות במערכת. אל תאכל פלסטיק, אל תבלע ברגים. זה לא טוב, זה יהרוס לך את מערכת העיכול. תכניס רק מה שמערכת העיכול, אוכל, אוכל נקי. אל תכניס חסימות. אם אתה תדאג שהמערכת היא תהיה נקייה, כן, ופנויה, היא יודעת לעשות לבד כל מה שצריך. רק אל תפריע לה, אל תפריע לה. זה כל מה שמבקשים מאיתנו, נכון? שטוף ידיים לפני האוכל, שטוף את האוכל, נכון? ואל תאכל זבל. תאכל אוכל טוב, זה הכל. משם והלאה, אם אתה תדאג שהמערכת פנויה, ואתה מרגיש שזה, הכל יעבוד כמו שצריך. אדם רוצה, כן, אמרנו, העיקר זה הלב, העיקר זה הלב, העיקר זה הלב. אז לא. והמעשה הוא לא העיקר בכלל. אז בשביל מה צריך לעשות? בוא נעשה רק עם הלב, וזהו. למה המצוות הם כל הזמן רק לעשות עם הגוף? העיקר זה הלב, לא? אז נעזוב את הגוף. אבל איך תגיע ללב? העיקר זה הלב. מישהו יודע להגיע ללב שלו? עקוב הלב מכל, אנוש הוא. אנוש, מצב אנוש. מי ידענו? רק בורא עולם יודע לטפל בלב. איך תטפל בלב? כמו להבדיל שאתה מטפל באוכל. להכניס אוכל לפה וללעוס, זה מה שנקרא לקיים מצווה. כשאתה מקיים מצווה, אתה בעצם סופג את המצווה אליך פנימה. משם, אתה כבר לא אמור לעשות שום דבר, זה יעבוד לבד. אתה רק תדאג, סור מרע. אל תעמיס על המערכת אורלות, עטימות. אם הלב שלך פנוי ונקי, כן? אתה עושה מעשה עם הידיים, עם הראש, מניח תפילין על היד, על הזרוע, מניח תפילין על הראש. אל תדאג, המצווה זה כמו שאכלת אוכל לפה. הגוף יודע לטפל בזה. לספוג את זה נכון. זה יגיע עד עומק, עומק, עומק הלב. רק תשאיר שהמערכת תהיה נקייה. אל תזהם את המערכת, אל תכביד על המערכת. מכל משמר, אומר שלמה המלך, מכל משמר נצור ליבך, כי ממנו תוצאות חיים. שמור על הלב נקי. שהמצוות יוכלו לתקשר אליו, להגיע עד אליו. משה רבנו אומר בתורה, ומלתם את אורלת לבבכם. אורלה זה אטימה. תורידו את הסתימות, תורידו את האטימות, תפתחו את המערכת, שהיא תוכל לקבל מה שהיא צריכה לקבל. זאת אומרת, רשי, מה זה אורלת לבבכם? אותם לבבכם וכיסויו. אבן עזרא אומר, להתרחק מהתאוות העבות והכבדות כאורלה. מי שעסוק בתאוות כל היום, הוא אותם לעצמו את הלב. ואז הוא מקיים מצוות, המצווה נשארת חיצונית, היא לא מצליחה לחדור. כי הוא שם לו על הלב ערימות של אטימה. זה יכול להיות עבירות ממש, או תאוות. הוא אותם לו את הלב, הוא אותם אותו, סוגר אותו. הלב לא מרגיש. אבל אדם, סור מרע. תרגיע עם התאוות. תרגיע עם העבירות, אתה עושה לעצמך אחר כך צרות, אחר כך אתה עשה מעשה קטן, אתה חושב שהוא קטן, אחר כך הרבה מצוות לא תופסות אצלך, לא נכנס. סתמת את המערכת, יש לך סתימת מעיים, אבאלה, זה לא עובד. אתה רץ לשירותים, אתה לא שם לב, הגוף לא סופג. הרעלת את הגוף. הגוף לא יודע לספוג דברים כאלה. תשאיר את המערכת נקייה, פנויה, היא יודעת להקל הכל. אדם יקיים מצווה, המצווה זה המפתח להיכנס אל הלב. אנחנו חייבים את המעשה המצווה. אבל מעשה המצווה לכשעצמו הוא לא העיקר, העיקר זה הלב. נו, אז איך אתה רוצה שזה יגיע אל הלב?
זה יגיע לבד, אל תדאג. בורא עולם ידע לעשות זה שזה מגיע לבד. זה לא סתם שיש לנו רמח איברים, שסה גידים, שזה כנגד תרי"ג מצוות. רמח ועוד שסה, זה תרי"ג. תרי"ג, כל איברי הגוף, הכל מכוון, כל המצוות, הכל מטפל בדבר, והכל יודע להיספג יופי. רק תשאיר את המערכת פנויה. סור מרע, אל תעשה תאוות ולא עבירות. ועשה טוב, ותקיים מצוות. משם והלאה זה עובד. זה עובד. אתם יכולים לראות את זה בעצמכם, כן? מי שפעם, כן? הצליח לשבת וללמוד פרק זמן, לא עכשיו ימים, אפילו שעה, אבל באמת, בחשקה, בתנעימות, או שאדם קיים מצווה, או אפילו לא יודע, ביום כיפור, אדם איזה 5 דקות, 10 דקות, התפלל טוב, אבל טוב. איך אתה מרגיש אחרי 10 דקות? אתה מרגיש אדם אחר. פתאום הלב מגיב, הלב מגיב. מה קרה? 10 דקות, פתחת את המערכת, ספגת נכון, אתה מגיב. אבל ביומיום רגיל שלנו, שאנחנו שקועים עד למעלה ראש בתאוות ועבירות, אנחנו מקיימים מצוות, לא שלא מקיימים, אבל הם נשארים חיצוניים. זה לא חודר פנימה. הכל נתום, סתום. סור מרע ועשה טוב. הסוגיה החשובה היא סוגיית הפנים. איך מגיעים לפנים? עקוב הלב מכל. כן, הקדוש ברוך הוא דן את רחל הצדקנית על איזה משהו שמשהו רחוק, שבטוח שרחל לא ידע שיש לה את זה אפילו בעומק הלב, כי אם הייתה יודעת, הייתה מתקנת את זה. איך? אז מה, אני הקטן, נזובי הקיר, מה אנחנו נגיד? נכון, נכון. אבל אנחנו במקום שכן אנחנו נמצאים, כל אחד מאיתנו בדרגה שהוא נמצא בה. בוא, כן, חודש אלול, תוקעים בשופר, שופר זה שפרו מעשיכם. מה צריך לעשות? הסוגיה היא הלב. אבל צריך לדעת להגיע אליו. גדול עליי, נכון. סוגיה גדולה מאוד. אבל הדרך היא מאוד פשוטה. קיום מצוות. זאת אומרת, אם אתם שמתם לב, מי שעוקב, אנחנו מדברים כבר, אני חושב מתחילת הקיץ, סוגיות של פנים וחוץ, איכויות וכמויות, חיצוניות ופנימיות. ואנחנו מדברים ומדברים ומדברים, ואנחנו לא מדברים אפס קצה או מה שצריך לדבר. ולהבין, זה סוגיות עמוקות מאוד. אבל כל השיעורים האלה נכנסים לפסוק אחד, במשפט אחד של דוד המלך. סור מרע ועשה טוב, זה הכל. המערכת יודעת לעבוד לבד. הסבים והסבתות שלנו, כן, נוחם עדן, לא שמעו שיעורים כמו שאנחנו שומעים. לא למדו תורה כמו שאנחנו לומדים. הם לא ידעו את כל מה שאנחנו יודעים. אבל הם היו יותר קדושים וטהורים מאיתנו. איך זה יכול להיות? אבל הם לא ידעו את כל העבר. לא ידעו. הם עשו מצווה? הם עשו טוב? הם שרו מרע? אנשים פשוטים. עשו טוב, שרו מרע. המערכת יודעת כבר לעבוד יופי. לא צריך יותר מזה. הם היו בדרגות רוחניות גבוהות. אנחנו אולי לא יש לנו ידיעות גדולות בתורה ובהכל. אבל הלב, הלב שלנו, אני אגיד לכם איפה הטעות שלנו. למשל, כשאומרים לבן אדם, תכוון בתפילה. אדם רוצה לכוון. תשמעו עכשיו יסוד חשוב. תכוון בתפילה. מה זה אצלנו נקרא לכוון בתפילה? זה להבין את פירוש המילים שאנחנו אומרים, נכון? מה זה לכוון? תפילה בלי כוונה, זה סתם לדבר. זה תפילה בלי כוונה. מה זה תפילה עם כוונה? להבין מה שקוראים, נכון? זהו, שלא. זה לא נקרא להתפלל בכוונה. זה נקרא להתפלל בהבנה. אתה קורא ואתה מבין מה אתה קורא. יש לקרוא בלי להבין מה שאתה קורא. נבח, מסכן. יש אחד שקורא, הוא מבין מה הוא קורא. אבל זה לא נקרא כוונה. כוונה זה כוונת הלב, לא המוח. כוונת הלב זה הרגשה. הפה קורא את המילים. המוח מבין מה כתוב. ואז הלב צריך להרגיש את זה, להגיב, להתעורר. אם באהבת השם, בערגה אליו, זה כוונה, זה תפילה וכוונה. שלושה שלבים. שלב ראשון, מעשה המצווה, תקרא. לקרוא כמו חמור, לא, תבין מה אתה קורא. זה בשביל זה קיבלת שכל, אבל יש לך שכל, יש לך שכל, אז תבין מה אתה קורא, אז גם הפירושים, תתכונן קצת. טוב? טוב, אני מבין, ו... נו, תתפעל עכשיו, עכשיו תרגיש. זאת תפילה.
זו תפילה. מה הבעיה? שאנחנו עושים את זה וזה לא עובד. סור מרע ועשה טוב. הסבים והסבתות שלנו שהם ידעו הרבה פחות מאיתנו, אבל המערכת הייתה פנויה. הם אמרו דברים בלי הרבה להבין, אבל הלב הרגיש. הם דיברו, הם היו קרובים לבורא עולם. הלב היה רגיש. הרגיש. אנחנו אולי יודעים הרבה יותר, אבל מפה לפה, מוידעת היום אל והשבות האל לבביך, יש ערימות של סתימות, רפש, בוץ. אטום לגמרי, סתום. אדם לא מצליח להוציא רגש. לא מצליח. אדם עובר אלול שלם. ראש השנה, סרט ימי תשובה. יום כיפור, כולי ואולי בהשם או האלוקים בסוף, מצליח טיפה. נותן סטארטר. קצת מתחיל להרגיש. צריך 40 יום. לא צריך כל כך הרבה. סור מרע ועשה טוב. כל המערכת היא פשוטה. בורא עולם, תנו תרי"ג מצוות. אמר, תעשה, תעשה את זה, זה הכל. כל מצווה בעיתה. זה בבוקר, זה בצהריים, זה בערב, זה שיעור, זה... פשוט תעשה מה שצריך, זה הכל. באיזה רמה? שלך. ברמה שלך. זהו? לא, גם סור מרע. אל תעמיס על המערכת זבל ורפש. תעבוד בכזה. אז כל מה שאנחנו עכשיו מבינים בשכל עמוק, שהעיקר זה הלב, העיקר זה הלב, העיקר כמה שיעורים דיברנו על זה, וכמה, וחזלים, ועניינים, ובלי סוף, בלי סוף. ואפשר להמשיך על זה בלי סוף, כי זה כל התורה כולה. בסוף זה מתכוון אצלי איפה? סור מרע ועשה טוב. הלוואי שנזכה, כן? כל אחד מאיתנו, הלוואי, אני גם, למשהו, לרגע אפילו קט קטן, להצליח לעורר, לפתוח את כל האטימות האלה, עכשיו בתחילת חודש שלול, ולהתקרב לבורא עולם, באמת להגיע מוכנים לימי הדין. תכלה שנה וכלילותיה, תחל שנה וברכותיה שיתקיים בנו בעזרת השם, אמן.